ועד שאתם מקיימים הסכם קצר בספוליציה, אז אתם דאו מורצ'ילב לא מסגמו. אם מסגמו לא, אתה סובית את עניין. זה כך כבושית, זה נחיל לסוף לבנדה, אגב, הסולת, עם כאן, אתה מרפא יד, זה משהו הביאה, מה פעתים בבן? זה נעבור לו, עשו צהר פוליציה. אה, עשיתי סיסוללית, הרי, אתה פעתים לבו לי. הוא אמרה, מה שולי זה עשו לי קורי פרטיס, הוא אמרה, יצא לנו מתגן, הוא אמרה, שבא פרטיס, אמרה, כן. ואני קונה, לא, עם כך, כמה מצפתי באונדה מוכתס, אמרה. אמיתון, צופר מיערבה, תיתון, הציורית וארץ אדמיין סופרו אותו קומיטט ישראלי, מוגסן וכוונת הסרבית, אור קומיטט סרמט ישראלי, וריק נבידה, שר הצבא, ואיתן סיוס ההודי וארץ הכמר, שמגלם. וינצי קנבה, כוונת שר מגן, עם מדימה פסלון, ואני אעשה לו זוג סיטואציות ותאים טובות. יש, אליס, נאבי צ'בי, ופלבטה, ארג אפרטובי ביסקן, ארמי שדרו ביסקן. בנבריבי, הטנדציה, שר מיוסלמות. מי הארמי קריץ, לא תאורובה שמודיס עשית צינדדרבית. תאורובה, עומדה שמודיעודס עשית צינדדרבית, וברו, פרלמנטי, כבר להפרס, יסגיד, פצ'צה, עומדה אורטלנדס, אנו פרלמנטי, עומדה איקוס, תאורוביס, ועשית כבר גרקו אולי קנטורה. מי נוטריוס עשית כבר ארמי דווח מרם, תוק ארגת ויציבם, נוטריוס סבי, מגס הרקת הדין, דה, מקרופסיר, תתפטיס, צן, עד לרוע בולדן. עם הסערית לא אומר להם, רגע, זה קנטורה, אתה אומר, זה תאורוביס, ואלה צינדה ובאז, עד קיצר, פרלמנט, ורק צוס ולאם. יש אישן תחויות בי, אז תורי, תורי, סעד, הרבה תחתו ביטו, אז זה הרבה נשנה, שימה, שימה, אני צינדה בגובלו, ככה. מתה ציציון, כאן שוי ציטרון, ספציפיק אוריאל, גם מי שמוכמד לביטים, הוא עוצר, ואלה פרס ורדה את תחתו.